חושבים להסב את הצ'ק, להעביר אותו הלאה, הכירו את ההוראות החדשות. עד 10,000 שקלים אפשר להעביר בלי הגבלה. יותר מ-10,000 שקלים אפשר להעביר רק פעם אחת לאדם פרטי או לעוסק. הקפידו לכתוב בגב הצ'ק את שמכם, את מספר תעודת הזהות שלכם, לחתום ולציין למי הועבר. תכבדו את החוק, יכבדו את הצ'ק.